הופה, את הגנחש! וואי, איך אני אוהב אתכם! תודה רבה. תגיד לו, אתם יכולים לעשות את השיר הזה עם הסטיקלייט? שירת הסטיקר. הגבר לא מתאים עכשיו, אנחנו בדיוק בדרך הופעה. למה לא? נו, יודעים מה, קחו 20 שקל, תעשו את השיר הזה עם הסטיקלייט. בחיים אנחנו לא נופיע בשביל 20 שקל. רק בימי תרבות 2016. הדג נחש יהיו שם ב-20 שקלים. נכון, יש את הקטע הזה. ועוד מאות מופעי תרבות ברחבי הארץ עד 20 שקלים לכרטיס. הקליקו לרשימת המופעים המלאה. 14 עד 21 בספטמבר.